נציב יום אופירה בת סמירה, תזכה לעשות הרבה הרבה חסדים, תזכה לאהבת חינם, בגאולה לעם ישראל, בכלל ובפירת, בבית אריאל, אמן. זאת חנוכת המזבח. ביום הימשך אותו מאת נשיאי ישראל. ידוע שהיום האחרון של חנוכה, יום השמיני, מכונה בתואר "זאת חנוכה". הסיבה לכך, כי ביום זה קוראים את הכתוב בתורה, בעליית המפטיר, במדבר זן, זאת חנוכת המזבח. אולם עדיין צריכים להבין מה ראו חכמים זיכרונם לברכה לקבוע דווקא ביום השמיני את נוסח הקריאה הזו. נקדים, דברי המגיד הקדוש ממזריץ', זכותו תגן עלינו, אמן. אמן. הוא מבאר, יש שתי הנהגות בהן מנהיג הקדוש ברוך הוא את עולמו. אחת, הנהגת הטבע, שהיא בבחינת זן, שבע, כי היא מסודרת ונקבעה משבעה ימי בראשית. אז הנהגת הטבע היא מונהגת משבעת ימי בראשית, כל הטבע בשבעת ימי בראשית זה כנגד הזן שבע. הנהגה שנייה, למעלה מן הטבע, והיא נעשית בכוח לימוד התורה הקדושה. על ידי לימוד התורה הקדושה יש הנהגה שנייה מעל התבע וזה בבחינת א' ת' עת שכן ההנהגה הזו מתקיימת על ידי אותיות התורה מא' עד תו. אם כך יוצא ששתי ההנהגות האלה, ההנהגה הטבעית שהיא זן והנהגה מעל הטבע עט ביחד זה זאת. זאת. עכשיו בואו נראה. בחנוכה עשה לנו הקדוש ברוך הוא שתי ישועות. בבחינת זאת, בניצחון של המכבים על היוונים הייתה ישועה בבחינת זן כי הייתה מלובשת כל המלחמה והניצחון בדרך הטבע כידוע שהחשמונאים נלחמו עם היוונים בכלי מלחמה ובתכסיסי קרב זה הישועה שהייתה על פי הנהגת הטבע כנגד הזן הישועה שנייה הייתה למעלה מן הטבע. נס הדלקת, הנרות, שמצאו פח שמן אחד שהיה מספיק כדי להדליק יום אחד ונעשה בו נס והדליקו בו שמונה ימים. אז זה מעל הטבע. אם כך, נמצא שניצחון המלחמה שהיה ישועה בבחינת זן ונס פח השמן ישועה בבחינת עת, ביחד זאת גם המהר"ן מפרק זכותו תגן עלינו אמן. אמן הוא אומר שהמספר שבע מורה על הנהגת הטבע המסודרת משבעת ימי בראשית והמספר שמונה הוא מעל השבע רומס על הנהגה מעל הטבע שמונה זה מעל הטבע. אם נצרף את דברי המהר"ל לדברי המגיד הקדוש ממזריץ', נוכל לומר ששמונת ימי החנוכה מכוונים כנגד שתי הנהגות שבמילה זאת. ולכן נוהגים ישראל לכנות את היום השמיני בתואר זאת חנוכה להורות על שתי הישועות. עד עכשיו שבעה ימים זה טבע, יום השמיני מעל הטבע, אז זה זאת. כדרך התורה הקדושה, שבעים פנים לתורה, אז נביא גם את דברי החידה. הוא אומר שקבעו חכמים זיכרונם רחת חנוכה לשמונה ימים, שכן בשמונת ימי החנוכה רמוזים כל שלוש המצוות שביקשו היוונים לבטל מעם ישראל. מה הם רצו לבטל? שבת, חודש ומילה. כיצד? איך שמונת ימי החנוכה מרמזים על שלושת המצוות שהם רצו לבטל? בשמונת ימי החנוכה יש תמיד שבת אחת לפחות. הרי לך רמז למצוות השבת. בשמונת ימי החנוכה מתחילים בקפה בכסלו. אז יש תמיד ראש חודש. רמז למצוות החודש. בכל שמונת ימי החנוכה כנגד שמונה ימי מילה. הרי לך רמז. למצוות המילה, אז שמונת ימי החנוכה הם רומזים לנו על שלושת המצוות שניסו לבטל לנו היוונים. אם כך, נמצאנו למדים מדברי החידה שהיום השמיני של חנוכה הוא כנגד שמונת ימי המילה. והנה כתוב במדרש, אין זאת אלא מילה. שנאמר זאת בריתי אשר תשמרו אז עתה יבואר היטב מנהג ישראל שהיום השמיני של חנוכה נקרא זאת חנוכה כי זה כנגד המילה היום השמיני הוא כנגד המילה כי כתוב מפורש זאת בריתי אשר תשמרו והיות בשמונת ימי החנוכה הם באים לסמל לנו כנגד שלוש מצוות שניסו לבטל, אז מה ניסו לבטל? אמרנו שבת, ראש חודש ומילה, וביום שמיני שמונת הימים זה כנגד המילה, אז צריך לקרוא לזה זאת, לרמז שהיום השמיני כנגד מצוות המילה נקראת זאת. ייתכן לומר שדברי החידה ששמונת ימי החנוכה כנגד שמונת ימי המילה מחזקים גם את דברי הגאון הקדוש מצאנז בספרות דברי החיים שימי החנוכה הם סגולה נפלאה לתיקון עוון פגם הברית שמונת ימי חנוכה, שמונה ימי מילה, סגולה לתיקון, לתיקון פגם הברית לפי דבריו הקדושים בשעת הדלקת הנרות מתגלה אותו אור הגנוז שנברא ביום הראשון לבריאת העולם ואחר כך הוא נגנז לצדיקים לעתיד לבוא אז הוא אומר שבשעת הדלקת הנרות מתגלה האור הזה ובכוח אור זך וטהור זה שמאיר לנו בחנוכה יש לכל אדם אפשרות לתקן עוונות ופגמים שחטא בחייו ושכמעט אין אפשרות לעשות עליהם תשובה. ועל ידי מצוות הדלקת נר חנוכה יש תיקון גם לעוונות אלו ובמיוחד לעוון פגם הברית. לכן יש עניין להסתכל בנרות. גם הזוהר הקדוש אומר שקשה מאוד לעשות תשובה על עוון הוצאת זרע לבטלה כי האדם הפוגע בברית אות קודש נדחם הקדושה ועומד במקום החושך וזאת כיוון שהחותם בעוון זה אינו פוגם רק באותו עבר אלא פוגם בכוח הכללי של כל רמ"ח איבריו שסגידיו אכן התשובה קשה מאוד. אולם אומר הגאון הקדוש מצאנז, כיוון שמצוות נר חנוכה, להדליק על פתח ביתו מבחוץ, במקום של חושך, כדי למשוך מאור הגנוז גם לאותם העומדים בחוץ, בחושך. בגלל שהם פגמו בברית אות קודש, אז יש לאור החנוכה את הכוח לתקן את הפגם הזה. זאת אומרת, איפה שמים דווקא את הנר? במקום החושך. זאת אומרת, הוא מועיל למי שנמצא בחושך. האור הזה מועיל לא לתקן את הפגם. שכן, אותו אור גנוז שיורד על ידי מצוות הדלקת נר חנוכה, מתקן ומרפא את הכוח הכללי של כל רמ"ח איברים ושס"ה גידים של האדם. אומרים חכמים, זיכרונם לברכה, שעיקר מצוות חנוכה להדליק את הנרות בפתח של הבית, שכולם יוכלו לראות את הנרות. ועל ידי כך יהיה פרסום הנס. כמו שאומרת הגמרא בשבת כ"א, תנור רבנן, נר חנוכה. מצווה להניח על פתח ביתו מבחוץ. רש"י אומר משום פרסום ניסא, לפרסם את הנס. ועוד אומרים חכמים שיש עניין מיוחד בהסתכלות על נרות חנוכה. כמו שאומרת הגמרא, רב ירמיה אמר, הרואה נר של חנוכה צריך לברך. אמר רב יהודה, ביום הראשון מברך שתיים, זאת אומרת אם הוא רואה ביום הראשון של חנוכה את הנר, צריך לברך שתיים, שעשה ניסים ושהחיינו. רואים אנו מדברי החכמים זיכרונם רחב, דבר מיוחד מאוד, לא מצינו בשום מקום אחר. לא רק מי שמדליק את הנרות של החנוכה מברך, אלא גם הרואה, רואה נר חנוכה מברך. זאת אומרת, אחד אין לו מנורת חנוכה, הוא הולך בדרך, הוא יודע שהוא לא יגיע בזמן למקומו, הוא רואה נר חנוכה, יכול לברך. מכאן שיש מעלה מיוחדת בהסתכלות על הנרות. לכן צריכים לדעת מה המעלה המיוחדת בהסתכלות על נרות חנוכה. המגיד מקוזניץ', זכר צדיק לברכה, כותב בספרו "עבודת ישראל" כי בשמונת ימי החנוכה עלינו לעשות הכנה לקראת שני החודשים טבת ושבט, שתמיד הם באים בימי השובבים. אלה ימים של תשובה על פגם המחשבה וקדושת העיניים. וכך מבואר בכתבי הארי, זיכרונו לברכה ושער רוח הקודש, תיקון כ"ז. שובו בנים שובבים. כלומר, שובו בנים בתשובה בימים שקוראים בתורה פרשיות שהסימן שלהם שובבים. שמות ואירע בו בשלח יתרו משפטים. אלה סדר הפרשיות. הוא מגלה לנו עבודת ישראל. על ידי ההסתכלות בנרות חנוכה, מקדשים ומתקנים את שתי העיניים. וכך עושים הכנה נפלאה לקראת התשובה בימי השובבים, שהם חלים תכף ומיד, בטבת ובשבט, שהם סמוכים לחנוכה. כך מבואר בכתבי הארי זיכרונו לברכה. ההכנה בחנוכה על הימים הבאים אחריהם, טבת, שבט, שהם ימי שובבים. כי תמיד צריך האדם להכין קדושה מימים טובים על ימי הנמוכים, על ימי החול. לכן נעשה את ההכנה על פי הסתכלות בנר חנוכה. לראותם בלבד, לתקן כל אחד מה שפגע מעודו בראיית העין. אז מהימים הטובים של חנוכה, אתה מכין את עצמך לימי החול שיבואו בטבת ובשבט, ואתה כבר מכין את העיניים לקראת התיקון הגדול, <coughs> שנעשה בימי השובבים. והנה מכיוון שאנחנו מקדשים את העיניים בחנוכה על ידי הסתכלות בנרות, משמע יש קשר בין קדושת העיניים לבין נס חנוכה. מה הקשר? המגלה עמוקות באופן רשנון נ"ב אומר, מלכות יוון היא מצד הטומאה, היא מתנגדת לקדושת יוסף הצדיק. לכן אומר המגלה עמוקות, אנטיוכס, גימטריה יוסף, כמו שהתימנים אומרים, אנטיוכס, לא אנטיוכוס, אם אתה אומר ככה, לא יוצא גימטריה יוסף. מלך יוון בגימטריה יוסף. כי זה לעומת זה עשה השם, הטומאה מתנגדת תמיד לקדושה. <coughs> אז לכן, יוצא שאנטיוחס הוא הטומאה, גימטרי יוסף, שזה הנוגד אותו. וכן מלך יוון, יוסף. מוסיפים על כך חכמים זיכרונם לברכה ואומרים וחושך על פני תהום החושך זה גלות יוון בגזירותיה החשיכה את עיניהם של ישראל והייתה אומרת להם כתבו על קרן השור שאין לכם חלק באלוהי ישראל כבר הסברנו את זה בדרשות קודמות הם היו שמים במוצצים של הילדים, היו משקים אותם חלב דרך קרן השור, זה היה בקבוקים של פעם, אז תינוק כבר היה רואה, כתוב מההתחלה, אין לנו חלק, חס ושלום, באלוהי ישראל. וגם היו עושים סטיקרים, הם הראשונים שעשו סטיקרים. כשאדם היה חורש עם השור, היה רואה על הקרניים שלו, שכתוב, אין לנו חלק. אז הוא הולך, בסטיקר מול הראש שלו, שיראה כל הזמן. ורמזו בכך על קדושת יוסף הצדיק שנקרא בכור שורו הדר לו. זאת אומרת הם כתבו דווקא על קרן השור שאין חלק כנגד הקדושה של יוסף שנאמר עליו בכור שורו הדר לו. שורש הקדושה של יוסף איפה הוא? בשמירת העיניים. כמו ששיבח אותו יעקב אבינו בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, בנות צעדה עלי שור. המדרש אומר, בשעה שיצא יוסף למלוך על מצרים, היו בנות מלכים מציצות עליו דרך החרקים, והיו עומדות על החומה, ומשליכות עליו נזמים וטבעות, כדי שישא עיניו עליהן. אף על פי כן לא היה מביט בהן. ובגמרא למדו חכמים זיכרונם לך מכך שאין עין הרע שולטת בזרעו של יוסף. ככתוב בין פורת יוסף בין פורת עלי עין אמר בי אבו אל תקרא עלי עין אלא עולי עין עין שלא רצתה ליזון ממה שאינו שלו, לא רצה ליזון עינה מבנות המלכים, אז אין עין הרע שולטת בו. הנה יש לכם דרך איך עין הרע לא תשלוט. ומאחר ושורש קדושתו של יוסף היה בשמירת העיניים, השתדלו היוונים בכל כוחם לטמא עיניהם של ישראל, בראיות אסורות, וכך לטמא את המחשבות של ישראל שלא יוכלו לעמוד בקדושתם. בגמרא זה נאמר בלשון הזאת, בשבת כ"א, כשנכנסו היוונים להיכל, טימאו את כל השמנים שבהיכל. כשנכנסו היוונים להיכל, נכנסו וחדרו. בגודל טומאתם לתוך המוח של כלל ישראל שהוא נקרא היכל, היכל הקודש פה, טמאות כל השמנים שבהיכל. מה זה השמנים? החוכמה. שמן טורק שמך. ש... חוכמה. והמחשבות של ישראל שנמשלו לשמן. ושמן על ראשך על יחסר. אז כל כוונתם זה לטמא. את ישראל בראייה. עכשיו יש לנו לפרש מה זה שתקנו חכמים בנוסח על הניסים. כתוב כשעמדה מלכות יוון הרשעה על עמך ישראל לשכחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך, טמאים המפרשים, איך אפשר לעשות פעולה להשכיח את התורה? שכחה זה דבר שתלוי באדם. אם אדם מחליט לזכור, מי מסוגל לכפות אותו לשקוע? לבאר זאת נקדים את המקרא. ולא תטורו אחרי לבבכם, ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותיי. והייתם קדושים לאלוהיכם. רש"י אומר, הלב העיניים הם מרגלים לגוף, הם סרסורים לעבירות, הם מתווכים לעבירות. העין רואה, הלב חומד והגוף עושה את העבירות. המקור של הדברים בירושלמי אמר רבי לוי ליבא ועינת רן סרסורין דחיטאה ככתוב תנא וני לי ועיניך דרכי תצור נא הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו אומר אי יאהבית לי לבך ועינך ענא ידע דעת לי אם תתן לי את הלב והעיניים שלך, אם תיתן אותם לי, אני יודע שאתה שלי. זאת אומרת, אתה לא תיבשר ביד אצלך. והנה, כיוון שהכתוב מזהיר, ולא תטורו אחרי לבבכם, אחרי שאתם זונים אחריהם, נותן טעם, למה? למה לא תטורו? למה תזכרו! ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לולך משמע, דווקא מי שמקדש את העיניים, הוא זוכה לזכור את כל המצוות אבל הפוגם בעיניו אינו יכול לזכור את כל מצוות השם כי פגם העיניים גורם לשכחת המצוות עכשיו מבואר מה הייתה העצה של יוון לשכחת תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. איך משכיחים את התורה מישראל? על ידי שיטמאו להם את העיניים במראות אסורות. כי הם ידעו שאם לא יקמו את הזרה ולא תטורו, אז לא יתקיים למען תזכרו. לכן, כיוון שחג חנוכה רומז על קדושת יוסף הצדיק, שקידש את העיניים ולא רצה לזון ממה שאינו שלו, תקנו חכמים שרואה נר חנוכה מברך לרמוז שהרוצה לדבק בקדושת יוסף הצדיק, יסתכל בעיניו בנרות של חנוכה שיש בהם קדושה מיוחדת, ככתוב, הנרות הללו קודש הם! ולא נרות סתם, מהאור שלהם ומהאור הגנוז שברא השם ביום הראשון לבריאה ועל ידי ההסתכלות בנרות יוכל אדם לקדש ולטהר את עיניו מכל שיא גוף גם ובכך גם יעשה הכנה נפלאה לקראת ימי השובבים, אמן. רבי חנן יאומר כמו שאומר